ברוכים הבאים. זאת סרטון אדיר שלי. אני סן, ואם אתם כאן, סימן שאתם בעניין. היום אנחנו עושים ניסוי. מוכנים? אתם אליהם כאן להפוך לקשר בענן. יש לנו כאן מים רותחים ב100 מעלות בעזרת מבוגר. אנחנו מתחילים! אמא שלי פה לעזור לי. הניסוי שלנו עבד, אני מחכה לכם גם בסרטון הבא.